היום אני אציג לכם את המגע הראשון מבית סמסונג. בואו נעשה פתיחת קופסה קצרה. בואו נפתח את הקופסה. הנה המכשיר עצמו. הנה המכשיר, כמו שאתם רואים, המקשים, חברה סמסונג. הרמקול וגם ההאזנה של השיחות, מצלמת וידאו, נעילת מקשים, הגברה והנמכה או זום, זום אין זום אאוט, כרטיס המיקרו SD, לחצן מצלמה ומקום הטעינה. בואו נעבור למכשיר, נפתח אותו. כמו שאתם רואים, גם הנה פה מצלמת 5 מגה פיקסל עם פלאש אוטומטי עם פוקוס. עם מקום הסים פה. בואו נפתח את הקופסה פה, נראה מה יש. סוללה סמסונג מקורית, אוזניות סמסונג יפות מאוד. חיבור האוזניות שיש במכשיר פה בצד, פה לחצן הדיבור, מיקרופון. הנה משהו נחמד, הכיסוי, אפשר להחליף את זה במקום הסוללה, כמו שאתם רואים פה. אפשר לשים או את האורגינל או את זה יותר יפה. נשים את זה ככה, ואז נסגר באופן יפה מאוד, ואפשר להקשיב רק לשיחות פה. הנה ככה נראה מאחור. וכמובן יש פה גם את הכרטיסי זיכרון, פה מיקרו SD, ועוד אחד פה בקטן של ג'יגה. נעזוב את זה בצד. טוב, בואו נשים את הסוללה, מכשיר להדליק אותו. ניקח את זה יותר יפה. נבצע הדלקה. מה שרשום פה, סמסונג SGH F480. שנייה. הנה המכשיר נדלק. במכשיר חדש צריך לבצע רישום קוד PIN. הנה המכשיר עלה. כמו שאתם רואים, מכשיר מאוד יפה, מסך 2.8 אינץ' עם ממשק מערכת הפעלה סמסונג TouchWiz 1, כמו השם שלו, וכך התפתח לעוד חברות כמו המכשיר הזה. רק שנייה, הנה זה סמסונג TouchWiz 3. נעבור למכשיר עצמו. כמו שאתם רואים, בדיקת הקישוריות של החברה. פה הווידג'טים, עשית ווידג'ט שעון, דוגמה. את המוזיקה. נפעיל. הנה. כמובן אפשר להפוך את המכשיר גם לשפה עברית, נהפוך את זה עכשיו. בואו נבצע שינוי דרך ה-Phone Settings, Language, Screen Text, Hebrew. הנה, כמו שאתם רואים, מכשיר עברית. עכשיו יהיה יותר קל להסביר.
כמו שאתם רואים, הנה התפריט, נראה מוזיקה, אנשי קשר, יומן שיחות, דפדפן, הודעות, קבצים שלי, בלוטות, מצלמה, לוח שנה, יישומים, שעון מעורר והגדרות. כמו שאתם רואים פה למטה יש את לחצני החיוג, אנשי קשר והווידג'ט. זה מוביל למסך בית. בכל זה אתם יכולים לראות את הסיבוב המגניב. הנה. בואו נעבור על המוזיקה, נסביר טיפה. יש פה כל מיני סוגי מוזיקה לפי רשימות השמעה, מוזיקה שהושמעה, אומנים והכל. נכנס להכל. כל מיני שירים. הנה. אפשר גם לצאת מזה. בדרך כלל אם שמים את המוזיקה זה יוצא וזה ממשיך לפעול. עכשיו נבדוק את האנשי קשר. הנה פה הכל. יומן שיחות. פה. קבצים שלי. אפשר לעשות את זה גם אפשרויות. תצוגה כרשימה, זה נראה יותר טוב. בתמונות פה, וידאו קליפים, צלילים, קבצים אחרים, מצב זיכרון. הודעות, אפשר גם. דפדפן, בלוטות. אפשר לבצע הפעלה. וגם כיבוד. מצלמה כמובן. כמו שאתם רואים, אמרתי מקודם 5 מגה פיקסל. אפשר לבדוק זאת. הנה צולם. יפה מאוד. כמובן נמחק. המגע מאוד עדין, מאוד נוח. בציפיות עוד למכשיר, המגע הראשון של סמסונג, מאוד מדהים מאוד. אם לוחצים לחיצה ארוכה נפתח לכם פה לחצן משימות כמו חיוג או בוקס טיים של אורנג', TV, תפריט ראשי וצור הודעה. נכנס ליישומים. בואו נכנס לפאזל, נדגים משחק. נחזור. כמו שאתם רואים עם המשחק, משחק פאזל שבא עם כל המכשיר. מגיע עם כל מכשיר סמסונג טאצ'וויז. הנה. די קשה. כן. כמובן יש פה תזכיר, משימה, תזכורן. גם אגב אפשר לרדת דרך לחצן הווליום. זה גם די נוח. שעון מעורר והגדרות. עכשיו. נעבור עכשיו ללוח שנה. אופן יפה מאוד. מציג את כל הזמנים. את כל ה-16. בכל החודשים עד שנים מסוימות, ונעבור גם לדפדפן האינטרנט. הנה. עכשיו לחייגן, גם מאוד עדין, מאוד נוח. כמובן יש פה מין כזה קוד של סמסונג שמגיע עם כל מכשיר סמסונג, שמאפשר לעשות בדיקת מסך. לוחצים ככה. מפעיל לכם כמה דברים. מסך אדום, בדיקת צבע אחד. מסך ירוק, בדיקת צבע שני. כחול, צבע שלישי. צבעים החשובים בעיקר. מלודי, שומעים את זה פה בקצה.
רטט, מצב שינה, מראה כאילו הפלאפון מופעל מחדש, מצלמה רגילה, לבדוק מצלמה, כמו שאתם רואים, אין אפשרות לצלם, רק בדיקה. הנה מצב שינה עוד פעם. מצלמה קדמית, כמו שאתם רואים פה, כל דבר. בדיקת מסך, משתמשים ככה, מאוד נוח. זה מוזיקת רק בדיקת שמיעה, שומעים את זה גם מפה, הזכרתי את זה כבר. מצב שינה, טלפון, מצב שינה. ולשמיעת מוזיקה גם מצד שני, שתי צדדים, שמאל וימין. וזה כל ההסבר של המכשיר, תודה שצפיתם, נהייתי